ברשותכם, אני אלך לשם. שימו לב, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה בימים האחרונים את הנתונים לגבי כמה כסף אנחנו מוציאים בחודש. והמספר הוא, קבלו 16,204 שקלים למשפחה. זה מה שמשפחה ישראלית ממוצעת מוציאה בחודש. בערך רבע מזה הולך על דיור, זאת אומרת משכנתא, שכירות, חמישית מהסכום על תחבורה ותקשורת, קצת פחות מחמישית על אוכל. 40% הנותרים יוצאים על כל השאר. הלבשה, ביגוד, הוצאות שקשורות בבית, שירותי בריאות, חינוך, תרבות וכו'. יש גם פירוט כמה אנחנו מוציאים כל חודש, בממוצע, הישראלים, בכל סעיף וסעיף, כך שכל אחד בעצם יכול לקחת, להשוות ולראות כמה המשפחה שלו מוציאה מול הממוצע. אבל, עם יד על הלב, כמה מאיתנו באמת יודעים כמה יוצא בחודש על ביגוד או על הבית? כמה מאיתנו מנהלים את התקציב ושולטים בהוצאות ולא מגיעים לסוף החודש ואומרים, אומייגאד, מה קרה? התשובה היא כנראה, לא רבים מאיתנו. מבט מהיר בנתוני ההכנסות מגלה שמשפחה ישראלית ממוצעת מכניסה בחודש נטו 15,751 ש"ח. ההוצאות, נזכיר לכם, 16,204. מה זה אומר? שמשפחה ממוצעת סוחבת גירעון כל חודש של 453 ש"ח. כל חודש המינוס גדל בעוד קצת. 5,436 שקלים בשנה. זה לא נורא, נכון? זה קצת. אבל זה הממוצע. יש כאלה שחיים מאוזן, אולי אפילו מצליחים לחסוך, מה שאומר שהרבה מאוד ישראלים חיים בצד השני, עם גירעון חודשי גדול, בתוך מעגל של חובות, הלוואות, דאגות, לחץ, מצב רוח ירוד. אז בואו נעשה טובה כולנו, לפחות להבוקר הזה, בואו נפסיק עם השופוני, עם הכל טוב אחי, נפסיק להשוויץ באינסטגרם עם התמונות של מנות שחיתות במסעדות, עם תמונות מחויכות מחופשה משפחתית בחול, בואו נפסיק לנסות להרשים עם האוטו החדש והסמארטפון הכי משוכלל, ונדבר תכלס. מי פה סוגר את החודש, ומי כמו הממוצע חי במרוץ אחרי המינוס. תודה. יפה מאוד, ליאון. מאוד אמיתי זה היה. יפה, אז בואי נתחיל עם הפאנל. שלושה מומחים לכלכלת המשפחה הולכים לנסות לפתור לנו את הבעיה הלאומית הזו. אני עדיין בדיקי שהכנסת אותי עם הדבר הזה, אבל אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לדבי קצב, יועצת לניהול כלכלי אישי. בוקר טוב. ולגיל אורלי, מנטור להצלחה כלכלית בתוכנית סוד הכסף. בוקר טוב. ויוסי אש, מומחה לכלכלת המשפחה. בוקר טוב. עם שלושה מומחים, אין ספק שאני יוצאת מפה, מנהל הבנק מתקשר אליי ואומר לי, פאולה, מה זה כל הכסף הזה? מה לעשות איתו? אבל בואו נתחיל בתכלס. אתם מציצים בחשבונות של אנשים מדי יום, כל היום. בוא נתחיל איתך, גיל. איזה סרט? מה אתה רואה שם? איפה הטעויות? קודם כל, אני רואה בעיה. ומה שאתה הצגת הוא גם נכון. זאת אומרת, אני רואה סכנה כלכלית אמיתית, ברורה ומיידית. עכשיו, מה שאתה הצגת זה סימפטום. זאת אומרת, הגירעון החודשי של 300-400 שקלים לחודש, זה מראה שלמעשה אנחנו מתקשים לחיות. נכון, היקפי המינוס הם לא כל כך גדולים, אבל מינוס הוא רק סימפטום לבעיה, כי למעשה כל אדם שאין לו קרן חירום, כל אדם שאין לו פנסיה ראויה, כל אדם שאין לו נכסים, הוא נמצא בסכנה כלכלית, מרחק של משכורת 2 מהתמוטטות כלכלית. מספיק שפעם מפטרים אותך מהעבודה, חודשיים לא נכנסה משכורת. מה שאני רואה זה באמת דאגה אמיתית אצל האנשים, שמרגישים שהם לא מתקדמים, מרגישים ש... קשה לחיות בארץ, מרגישים שאת רמת החיים שמגיעה להם הם לא חיים. או, אז בוא נדבר על זה רגע. האם זה נכון? שנייה, אני רוצה לשאול אותו, האם זה נכון שהמצב הכלכלי בארץ הוא קשה במיוחד? כי אנשים אומרים, הייתי בחול עם אותה משכורת, הייתי חי כמו מלך. דבי, את מהנהנת. כן, אני חושבת שיש, אם אנחנו ננסה ככה לקחת אחוזים, יש אחוז מסוים שאפשר להגיד שזה בגלל המצב בארץ. אולי 30% מהבעיה היא בגלל יוקר המחיה ומחירים הגבוהים שאנחנו רואים כל הזמן בארץ מול חול. יש משהו בזה. עובדתית, המשכורות בארץ נמוכות יחסית ליוקר המחיה. אני חושבת שהבעיה יותר, כן, יחסית למחירים. אולי 30% מהבעיה, אבל ה-70% זה אנחנו. אוקיי? נכון, רובנו לא חונכנו, עדיין בבתי הספר לא מלמדים את זה, למרות שדיברו על זה הרבה. נכון. עדיין לא, לא בכלל, זה נושא, כמו שאמרת בהתחלה, זה נושא מדכא. נכון. אז למה בכלל לדבר על זה? למה נכון. להסתכל על זה? עדיף ללכת לקניון. עדיף ללכת לחנות, לקנות אוטו חדש בליסינג ב-50,000 תשלומים, ולנסוע בכביש כאילו אני מליין. ולהעלות תמונות באינסטוש כמובן. הפתרון הוא באמת, הוא קצת סיזיפי, אבל צריך לדעת, כמו שאמרת בהתחלה, צריך לדעת כמה באמת אנחנו מוצאים, על מה, ברמה המיקרוסקופית אז כמעט. אז מיד נגיע לפתרונות. יוסי, נכון, בוא נדבר על הטעויות. אתה נכנס לחשבון בנק, זוגות צעירים, זוגות יותר מבוגרים. אנחנו בגיל, אתה יודע, 40 פלוס, לא מצליחים להשתלט על המינוס. מה הבעיה? איפה הטעות? אני בניגוד לדרמה הגדולה, לא רואה פה דרמה גדולה. אלא? אני רואה דרמה של 500 שקלים בלבד.
ואני לא חושב שיש... 500 שקלים? ההבדל בין ההכנסה הממוצעת להוצאה הממוצע. זה בממוצע. בממוצע 500 שקלים. אז כאילו שיש אנשים שקונים נדלן... אבל זה 6,000 שקל לשנה. אבל צריך לטפל רק ב-500, ומשק בית לטפל ב-500, זה לא דרמה גדולה. זה לא שצריך ללכת לאיזו מלחמה ענקית ולהוריד את המזון מ-3,000 ל-1,000. 100 פה, 50 פה, שמעת? 30 פה. האמת היא שאני יודעת, יש לי חברה שהפסיקה לקנות קפה בבוקר בדרך לעבודה, הפסיקה לקנות קפה בבית קפה. הנה ה-500 שקלים. חסכה 500 שקלים לחודש. לא, באמת. אבל זה לא כיף. מה זה, זה בקניון? זה היציאה לקניון שיוצאת משליטה? שאנחנו הולכים לקניון עם הילדים, ופתאום היא רוצה חולצה חדשה, ואבא, אני צריכה לבית ספר. זה לא במלחמות הגדולות, זה כן. לא, אבל שכל אחד יגיד, במקום שתגיד להם, כל אחד יגיד, כשאתם רואים משפחה, מה ההוצאה הכי מיותרת אצל משפחה ממוצעת ישראלית? אז אם... תתחיל. כל משפחה יש לה את הסדרי העדיפויות שלה. אחד יגיד אני מעדיף חינוך, אחד יגיד אני רוצה בית יותר גדול, אחד רוצה יותר בילויים, וכל אחד שיחליט. הנקודה היא שמשק הבית יש לו איזה 50 הוצאות, 50 סוגי הוצאות, ואין מלחמה אחת גדולה. זה הוצאה אחת זה 100, הוצאה אחת 50, הוצאה אחת 300. עכשיו בואו נחסוך במזון 100, 150. בואו בבילויים 50, בואו נשדרג פחות טלפונים, בואו נשדרג פחות הרכב. קצת, אבל לא, לא, אבל בקצת אפשר להמשיך לחיות בערך באותה רמת חיים, וחיים פה טוב. חלק מהאנשים. רוב האנשים בערך באותה רמת חיים, טיפה, קצת תשומת לב בכל דבר ודבר, ואנחנו נגיע לאותם 500, ואת יודעת מה? נלך גם, נחסוך עוד 500, עוד קצת תשומת לב, ואז כבר התחלנו לחסוך. לחסוך כסף. ואז הלכנו לכיוון של גיל, שאמר בצדק, אנשים שצריכים שיהיה להם קצת חיסכון בצד. כן. קצת תשומת לב. ליון יש, לליון יש מספט מצחיק שאמר לו פעם איזה ברוקר, אמר לו, אם תשים כל חודש קצת כסף בצד, בסוף יהיה לך קצת כסף בצד. לא, אבל המשפחה ממוצעת, זה מה שיש. מה לעזור, לבת מצווה, לנסיעה הגדולה לחול. דבי, איפה ההוצאה מיותרת? עוד פעם, אני מסכימה על מה שיוסי אמר, כל משפחה היא שונה, אוקיי? אני כן רואה הרבה במשפחות שאני מטפלת בהן, ואולי זה סוג מסוים של משפחות, אני רואה במזון הוצאות של הרבה, כפול ממה שאתם הראיתם פה, כפול. כי זורקים גם הרבה. המון. אבל גם קונים במקומות יקרים, וגם לא רק באינטרנט, וקונים, בכלל לא מנצלים שום הזדמנויות שאני רואה אותם כל הזמן, אפילו מפורסמות, מוצרים שבאמת המחירים שלהם בלוס לידרים, לא קונים אותם, לא שמים להם, אז אני אשלם עוד 10 שקלים על המוצר הזה, מה יש? ויש מין גישה כזאת של מזון, אני רואה משפחות של 5,000 שקל. את אומרת, ללכת לסופר מחושב יחסור לחסוך הרבה כסף ולהוציא אותנו מהמינוס? המון. אין סיבה שמשפחה של 5 נפשות תוציא 6,000 שקל בחודש. האמת שזה נכון שיש פה תרבות של המסת העגלות. המון, בשפע, ורק שיהיה, ושיהיה, לא נפתח את המזווה ויהיה ריק. גיל, פתרונות, בוא נתחיל איתך. קודם כל אני מסכים מה שיוסי ודבי אמרו. אין נכון לא נכון בכלכלת משפחה, כי כל אחד בסדר העדיפויות שלו. זאת אומרת, אבל מה זה אין? אתה יכול לבוא להגיד למשפחה, אבל להגיד לך, אבל ילד בכיתה ג' יוצא מהבית עם הבנות לחוג. לגיטימי, ויש שעה אחר כך, היא רוצה פיצה, היא נזכרת שהיא צריכה איזה מחברת, קונה מחברת יקרה, יומן שנינה לי מנעול, אתה יוצא, חוזר הבית, אתה רוצה 500 שקל. זה בסדר, אני אסביר גם למה. אבל תשאיר את שיחה, מאחר ואנחנו מלמדים, כבר הרבה שנים משפחות, לאחת קל לצמצם במזון ומכולת, כי זה פחות חשוב להם, ולמשפחה השנייה בבגדים, ולמשפחה השלישית בבילויים, אני יכול להגיד לך שמאחר, ויוסי ציין את זה, מדובר בפער קטן במשפחה המוצעת. אגב, יש הרבה משפחות עם פערים עצומים, של עשרות אלפי שקלים, אפילו פער בין הכנסות להוצאות. אבל למי שהפער שלו הוא קטן, זה בסך הכל עניין של סדרי עדיפויות. מה אתה רואה בממוצע? כשבאים אליך, עם איזה פערים מגיעים? זה 500, כמו שאומר, הממוצע הגדול? לא, לא. הממוצע הזה אף פעם לא מייצג. קודם כל צריך לזכור שיש 10 עשירונים, ואנחנו לא כולם אחידים בפער. אנשים מגיעים אלינו עם פערים מאוד גבוהים. כמה? זה יכול להיות 2,000 שקלים ויכול להיות 20,000 שקל, וגם נתקלתי 40,000 שערים פערים. אבל לא תשכח שאז הם מגיעים אלינו, שהם עם פערים כאלה. נכון, אנשים לא מגיעים כשיש להם את הפער הקטן אל הגדול. אני חוזר רגע להתחלה. יש לנו ממש חצי שנייה לסיום, אנחנו רוצים מילה מכל אחד. רק אני רוצה לחזור, זה לא עניין. למה אני אומר שיש סכנה כלכלית? כי אנחנו שכחנו רגע שיש עלייה בתוחלת החיים והבריאות התייקרה, וגם אם אני לא במינוס, אני חייב לקחת אחריות ולשנות את המצב שלי, וזה אולי הדבר המרכזי שאני רוצה להעביר. תתחילו לחלום. אפשר לשנות את המצב הכלכלי, אפשר להגיע למצב כלכלי מצוין ולחיות ברמת חיים גבוהה, כשאנחנו ניקח. דבי אמרה 70% באחריות שלנו, זה נכון מאוד. יוסי?
אוקיי. משפט לסיכום משנתם. אתה דיברת על ילדים, אז אחת האג'נדות שלי זה באמת כל נושא של חינוך הורים עבור הילדים שלהם, כדי לחנך אותם להיות אחרת מהם. אני חושבת ששם צריך לשים הרבה תשומת לב, ההורים צריכים ללמוד איך לדבר עם ילדים על כסף. ולהגיד להם לא, שהוא רוצה עוד משחק לא, זה לא רק להגיד לא, זה חינוך כולל, זה לא רק מתי להגיד לא. יש הרבה דרכים לעשות את זה, ההורים צריכים ללמוד בעצמם, ואז להנחיל את זה לילדים, גם על ידי דוגמה אישית. להגיד לא, זה לא, לדעת להתארגן מול כסף. אולי שלילדה תקנה את המחברת מהכסף שלה, כי אני בטוחה שיש לה כסף. וגם אם היא לא הביאה את ה-50 שקל עליה, אתה קונה. אני סיימתי לה את הכסף, כל פעם שמגיע שליח של הירקות, אני אומרת לה, אני אחזיר לך 10 שקלים, 10 שקלים. אנחנו בחוב גם לבת שלנו, אנחנו יוצאים במינוס. מילה לסיום. יש הרבה מחקרים שמראים על זה שאושר באלף לא קשור לאושר בעין. וזה טוב תמיד שיש עוד קצת כסף. אבל אם אין, אז בואו נחיה במה שיש לנו, טיפה פחות כדי לחסוך לעתיד, הרבה תשומת לב, ובסוף אנחנו חיים בחברה מאושרת, במדינת ישראל אנשים חיים בסדר גמור. אתה רוצה מסר אופטימי בסוף. יש לי עוד משפט להגיד לכם, אושר באלף, אושר בעין לא עושה אנשים מאושרים, אבל רק העשירים יודעים את זה. אני אגיד משהו כזה, אני חושב שזה שערורייה של מדינת ישראל, ואני פונה לכל הבטים, לבנט, ביבי, בוגי, בני גנץ, מה אם לחנך אנשים להתנהל בכסף? שיעורי כלכלה מכיתה. איזה שיעורי כלכלה? אני למדתי כלכלה באוניברסיטה, לימדו אותנו להתנהל עם כסף. למדנו על גרפים, הוצאה שולית פוחתת, ניהול תקציבים, לא. אני חושב שהקריאה הזאת היא מכל הפורום. בדיוק. זה הדבר הנכון עכשיו. תודה רבה לכם, תודה רבה לכל היועצים, לשלל היועצים המצוינים פה. אם יהיו שאלות בדף הפייסבוק שלנו, פאולה וליון, אתם מוזמנים להפנות אותם לחבורת המומחים. תודה רבה. וכמובן שגם נפרסם בשמחת דפי הפייסבוק שלכם, שיפנו אליכם את האתרים שלכם. תפנו, תפנו. קשת 12, הטלוויזיה של ישראל. קשת.